אני קראתי לסדרה הקצרה שלנו שיר השירים חידת החידות, ואנחנו נפגוש במסגרת הסמינר הזה בהרבה חידות, אבל החידה הגדולה מכולן היא מה הספר הזה עושה בתוך התנ"ך. שיר השירים שונה מכל ספרי המקרא האחרים שאנחנו מכירים. אלוהים לא נזכר בשיר השירים כפי שאתם יודעים, והספר הוא אנתולוגיה של שירת אהבה, ומה לשירת אהבה ולספר התנ"ך. אהבה נזכרת גם בספרים האחרים של התנ"ך, אבל אם אנחנו חושבים על אהבה בתנ"ך, אנחנו רואים שבדרך כלל האהבה בתנ"ך היא לא עניין כל כך שמח. בספרים האחרים של התנ"ך, כשמדובר באהבה, אתם יכולים תמיד לצפות לצרות. שמשון אוהב את כל הנשים הפלישתיות, צרות. שלמה אוהב את כל הנשים הזרות, צרות. ואפילו כשיש אהבה יפה, יעקב אוהב את רחל, אלקנה אוהב את חנה, אז תמיד יש עוד אישה שמקנאה. ולעומת זאת בשיר השירים הוא אוהב והיא אוהבת, וכולם שמחים וכולם נהנים, והכל כל כך טוב. ומה שנכון לגבי אהבה נכון גם לגבי יופי. יוסף למשל בחור יפה, אז אשת פוטיפר מנסה לפתות אותו. בת שבע אישה יפה, כך מתחילות כל הצרות בביתו של דוד. ואילו בשיר השירים הוא יפה והיא יפה והכל שמח. עוד הבדל גדול בין ספרות המקרא לשיר השירים, שבספרות המקרא אין לנו תיאורים. אנחנו לא יודעים איך שרה נראתה, אנחנו לא יודעים איך רחל נראתה, אנחנו לא יודעים איך אסתר המלכה נראתה. אני לא מצטער על כך, כי זה מאפשר לי לפי השינויים במודה כל פעם לדמות את הדמויות האלה בצורה אחרת. בשיר השירים לעומת זאת, תסלחו לי, יש תיאורים, יש תיאורי גוף האישה, יש תיאור של גוף הגבר. יש תיאורים שיורדים לרוב מלמעלה למטה, לפעמים תיאור גוף האישה מתחיל בראש ונעצר בחזה, כמו תמונת פספורט, אתם תנחשו לבד למה הוא נעצר בחזה, ופעם אחת יש לנו גם תיאור של רקדנית שרוקדת בשיר השירים פרק זין, ואז מתחילים ברגליים ועולים לאט לאט כלפי מעלה. אבל ההבדל הגדול ביותר בין שיר השירים לשאר ספרי התנ"ך הוא המקום של האישה בספר. בשאר הספרים הגבר הוא במרכז. תחשבו על כל המנהיגים, על משה ואהרון ויהושע והשופטים והמלכים והנביאים. לעומת זאת, בשיר השירים האישה במרכז. היא מדברת יותר מהגבר, ובהרבה דיאלוגים שיש בשיר השירים בין הגבר לאישה, המילה האחרונה היא של האישה, כמו אצלי בבית. והאישה היא גם הרבה יותר חכמה מן הגבר, הרבה יותר נועזת מן הגבר. עד כדי כך שניתן באמת לחשוב שחלק מן, לפחות חלק מן השירים של שיר השירים חוברו על ידי נשים. אחת הדרכים להכשיר את הספר הזה הייתה לייחס אותו למלך שלמה. אם מייחסים ספר לשלמה, אז יש סיכוי טוב שהוא ייכנס לתנ"ך. עצה מעשית, אם אתם רוצים לכתוב ספר שייכנס לתנ"ך, אל תכתבו את השם שלכם למעלה, אלא את השם של שלמה. ככה נכנס ספר משלי לתנ"ך, ככה נכנס קהלת לתנ"ך. אבל אם יש משהו שברור לי, זה ששלמה לא כתב את הספר. נכון שנחמד לייחס ספר כזה לשלמה, כי כפי שידוע לנו, לשלמה היה הרבה ניסיון עם נשים, לפי ספר מלכים היו לו 1,000 נשים, מסכן, אבל אנחנו יכולים לראות שבשירים, בשיר השירים ששלמה נזכר בהם, השירים האלה בעצם לועגים לשלמה ולסוג האהבה שהוא מייצג. השיר הזה בעצם מחולק לשלושה חלקים, כשבכל חלק מתחיל עם הזכרת השם שלמה בתוכו. ובשיר הזה אתם כולכם מוזמנים בעצם לראות את המיטה של שלמה, להיכנס לחדר המיטות שלו ולראות את המיטה שלו. זה מזכיר לי שאני הייתי בווינה,
ונכנסתי לארמון וראיתי את המיטה של פרנץ יוזף, זה היה מאוד מאוד מאכזב. אבל המיטה של שלמה הרבה יותר מפוארת. אז נתחיל לקרוא. הנה מיטתו של שלמה. אתם חושבים שאתם יכולים לראות, אבל בינתיים אתם לא יכולים להיכנס. למה? 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל. עכשיו אתם מבינים שזה ככה שומרים על המלך. 60 גיבורים ולא סתם גיבורים, אלא מגיבורי ישראל מסתובבים מסביב לחדר המיט. ככה שומרים גם על ביבי היום. עכשיו, יחידה צבאית רגילה בתנ"ך זה 30 גברים. ופה יש לנו אפילו פי שניים, 60 גברים. ואלה לא סתם גיבורים מגיבורי ישראל, אלא הם כולם מאוד מאוד מנוסים, שכולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה. והתיאור נמשך, איש חרבו על ירחו. איש חרבו על ירחו, כלומר כולם מחזיקים את החרב כאן. עכשיו, זה נראה דבר רגיל ופשוט. אבל עכשיו נזמין שוב את החבר פרויד להסביר לנו את העניין הזה. בשיר אהבה אחר, שיר חתונה, שיש לנו בספר תהילים, נאמר, אומרים למלך ביום חתונתו, חגור חרבך על ירך גיבור. המלך צריך לחגור את החרב שלו כאן. וכאן הגבר שלנו הוא לא גבר, מפני שלא הוא חוגר את החרב, אלא השומרים שלו חוגרים חרבות על הירך. ואם כתוב שאיש חרבו על ירחו מפחד בלילות, תשאלו מי מפחד. כנראה ששלמה מפחד, איזה מין גיבור הוא, הוא מפחד. ויש פה באמת לעג לשלמה, כי שלמה היה הניגוד של אבא שלו, של דוד. דוד היה לוחם אמיץ, דוד כבש לנו אימפריה, שלמה לא ירה אפילו יריה אחת כל החיים שלו. ספר דברי הימים אפילו מסביר את השם של שלמה מלשון שלום, הוא היה מלך השלום. פה בשיר השירים נותנים לזה כיוון אירוני. אז עד עכשיו ראינו מה קורה בחוץ עם 60 השומרים, ואתם יכולים לתאר לעצמכם שאם 60 שומרים מסתובבים מסביב לחדר השינה, עם חרבות שעושות רעש, אינטימיות גדולה בחדר השינה לא תהיה. עכשיו בכל זאת אתם יכולים להיכנס פנימה. הפריון עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון. עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב. כלומר, מאוד מאוד מפואר מה שאתם רואים שם. זה כמו להיכנס למוזיאון, כן, ולראות את האוצרות. והאלמנט האחרון בחלק הזה של השיר, שוב, אני לא יודע מה הרוסית עשתה, התרגום הרוסי עשה עם זה, אבל תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. בעצם שהרצפה מכוסה כולה בנשים, בבנות ירושלים שעומדות שם. אז 60 גיבורים בחוץ, כל כך הרבה בנות בפנים, איזו אהבה כבר תהיה כאן. והחלק השלישי והאחרון של השיר הזה, צאנה וראנה בנות ציון. אגב, צאנה וראנה זה היה ספר ביידיש שכל הסבתות שלנו קראו אותו, מכאן השם שלו. עכשיו כל בנות ירושלים מוזמנות לראות, מה הן מוזמנות לראות? צאנה וראנה בנות ציון במלך שלמה, באתרה שאיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. וכאן רומזים לכם עוד פעם עד כמה המלך הזה הוא לא גבר, עד כמה הוא פסיבי. כן, האתרה שאיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. גם את זה אמא שלו נתנה לו. ויש כאן כמובן רמז למסופר בספר מלכים, כן, שבעוד האחים שלו הגדולים נלחמו כדי לקבל את הכתר של דוד, הוא לא עשה שום דבר. אמא שלו באמת השיגה בשבילו את המלוכה. אתם מבינים שסוג של אהבה שכזה, הרבה נשים, הרבה אושר, אמא שדואגת, זה לא סוג האהבה שספר כמו שיר השירים מעריך ומכבד. כרם היה לשלמה בבעל המון. עכשיו, את השם הזה, בעל המון, לא מצאנו מקום כזה על המפה, אבל יכול להיות שיש לזה משמעות סמלית, בעל של המון נשים. עכשיו, אם יש לכם הרבה נשים, אם יש לגבר הרבה נשים, הוא לא יכול לטפל בהם בעצמו, הוא צריך עזרה. לכן כתוב, נתן את הכרם לנוטרים. הוא נתן את הכרם לאנשים אחרים שישמרו עליו, אבל נוטרים בלשון מקרא זה לא רק שומרים, אלא זה גם אנשים שעובדים בכרם. עכשיו, איזה בעל היה רוצה שגברים אחרים יטפלו בנשים שלו? אחד כזה שיקום.
כן. ו... כן, אז נתן את הכרם לנוטרים, איש יביא בפיריו 1,000 כסף. כלומר, הכרם הזה הוא כל כך גדול, שתמורת הפרי שלו משלמים 1,000 כסף. למה 1,000 כסף? כי לשלמה היו 1,000 נשים. והכותב של השיר הזה אומר, כרמי שלי לפניי. כלומר, לי יש כרם קטן, וכרם בשיר השירים זו אישה. לי יש אישה אחת, והיא איתי. האלף לך שלמה. אתה תסתדר לך עם 1,000. לי בהחלט מספיקה אישה אחת. והשיר מסתיים במילים, ו200 לנוטרים את פריו. לא רק שהגברים האחרים נהנים מלטפל באישה שלך, אתה עוד צריך לשלם להם כסף בשביל זה. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם ששירי לעג כאלה לשלמה ולסוג האהבה שהוא מייצג, לא שלמה כתב.